ومبرخيمة كل خبرين وإسرائيليم شي تترفو لعتسرت شلانو. ברוכים הבאים, זה המאבק המשותף שלנו, זה המאבק הבלתי אלים שלנו, שאנחנו ביחד יכולים ליצור מציאות חדשה. אנחנו בדרכים לא אלימות יכולים ליצור את המציאות החדשה, ורק ביחד. חיילים לשעבר, לוחמים, פלסטינים, אסירים, פעילים, כולנו ביחד יכולים ליצור את המציאות החדשה. התכנסנו כאן היום ישראלים ופלסטינים משני צידי החומה השקרית ומפרידה בינינו כדי לקרוא למנהיגים די לשפיכות הדמים, די להרג אזרחים ודי לייאוש. تجمعنا هنا من الطرفين من خلف السور الوهمي لنقول لقادتنا كفى للقتل كفى للاحتلال. לפני שבע שנים הוקמה במקום הזה תנועת לוחמים לשלום על ידי לוחמים ישראלים ופלסטינים שהבינו שאלימות רק מביאה עוד אלימות. قبل سبع سنوات اقيمت هنا اسست هنا حركه مقاتلين من اجل السلام على يد اناس امنوا بانه لا طريق انه لا طريق للحل من خلال العنف. כדי להזכיר לעמים שלנו שזה לא ייגמר עד שלא נדבר. ולנזכר שעובנה בן הזה לן ינתהי מה לם נתחדד. כדי להזכיר למנהיגים שלנו שגורלם של מיליוני אנשים מופקד בידיהם ושהם בוגדים בשליחות שלהם בכל יום שבו הם מלבים את אש השנאה במקום לבנות לנו כאן עתיד. ולנזכר קיידתנו בן מסיר השעוב פי אידיהם ובאנהם יחונון אלאמנה. אנחנו ישראלים ופלסטינים קוראים לממשלת החמאס להפסיק את הירי על אזרחים ישראלים. אנחנו ישראליים ופלסטינים נדעו חוקומת חמאס לוקף הנער על המדניים הישראליים. גם אתם אחראים לגורל הילדים בעזה ולעתיד שלהם. אנתם אידא מסאולון על מסיר האטפל פי גזה ועל מוסתקבלהם. העצמאות הפלסטינית לא תושג בטרור אלא במאבק לא אלים. מי שאמיץ בוחר בהתנגדות הלא אלימה. الاستقلال الفلسطيني لن يحقق بالارهاب بل بالمقاومه غير العنيفه. אנחנו קוראים לממשלת ישראל להפסיק את מלחמת הבחירות הזאת. ندعو حكومه اسرائيل لوقف هذه الحرب الانتخابيه. מי שחונק את המתונים ייאלץ לנהל מעגל דמים עם הקיצוניים. الذي يخنق المعتدلين يضطر الى اداره حرب مع المتطرفين. לא יהיה ביטחון לישראלים בלי חירות לפלסטינים. לן יקון אמן לישראליים בדון חריה לפלסטינים. אני קורא לכל אחד לחשוב על ילד אחד, תחשבו על ילד אחד, בן, אחות, אחיין, ותפסיקו את האש הזאת כדי לבנות לילדים שלנו עתיד של חיים. תודה. ادعو الجميع لان تفكروا في الاطفال, فكروا في اطفالكم, في اخوانكم, وافهموا انها مستقبل الاطفال. الشعب يريد وقف الكتاب. الشعب يريد الاحتلال.